מדוע הרנסנס זה תחילת גאולת ישראל? ובמקביל, כשהיה אצל אומות העולם את הרנסנס, אצלנו גם כן התחילה, זה היה אחרי גירוש ספרד, נוסדה עיר צפת מחדש. תקע, אומר אריזל, תקע, זה גימטריה צפת. תקע בשופר גדול אחרותינו, שם התחיל בצפת. שם התחבר השולחן ערוך, שזאת הייתה כן קבלת תורה מחודשת. כל עם ישראל מקבל את השולחן ערוך, זה פלא גדול, הרבות היום מדבר על זה בהרחבה, זה פלא עצום. שם היה אריזל, שעשה לנו סדר בתורת הסוד, שעל פיו אנחנו חיים היום. היה שם הרב שלמה אלקבץ, שעשה את אוכל דודי לשבת, והחבר החרדים, הזמירות של צפת עברו להיות חלק חשוב של עם ישראל. כאילו שם התחילה תקופה האחרונה של אחרית הימים, בצפת. במקביל, באירופה, רנסנס. מה זה רנסנס? חטא העגל, הרגרם, שעם ישראל הפסיק להיות מושלם לפרסם את היהדות, צריך לשותפים. צריך את הנצרות ואת האסלאם, כך יוצא מהרמב"ם מסביר את זה בלי הזוהר. הרמב"ם אומר שלנצרות ולאסלאם היה תפקיד לקרב את האנושות לקראת המשיח, עד שיתגלה האמת ואז יבינו את הטעות והסילוף שלהם. אבל זה התחיל בחטא העגל. הזוהר אומר שהעגל היה מפלצת, חצי שור, חצי חמור, אומר בעל התמונה, מה הכוונה? חצי שור זה עשיו, חצי שור זה חמור זה ישמעאל, זאת אומרת האסלאם והנצרות באו בעקבות זה. והם באמת החניקו את האנושות, לא יכלו לחשוב אחרת. כל המדינות היו ממש תחת דת. דת הנצרות הייתה ממש מחניקה את עוד יותר מעל, והאסלאם עוד פחות היו יותר במקום לפילוסופים. שניהם החניקו את העמים תחתיהם. עם ישראל היה בגלות תחת שניהם. האשכנזים זה גלות רומי תחת הנצרות, הספרדים גלות האסלאם תחת האסלאם. כך היינו צריכים לתקן. ברנסנס התחילה תקופה חדשה. להשתחרר מקבלי הדת הנוצרית. המאבק של גלילאו עם הכנסייה שנאלץ לסגת בו, הכנסייה ספרד ברונו, שם התחילה החופש של בני אדם. ובו ברגע שהכנסייה הנוצרית נחלשת, מתחילה לזרוח אורה של ירושלים. כי הגמרא במסכת מגילה, כסרי מול ירושלים. אם יאמר לך אדם נבנו שלהם אל תאמין, חרבו שלהם אל תאמין, נבנתה זו, חרבה זו, חרבה זו, נבנתה זו. קיסריה הייתה מקום המושב של השלטון הרומי בארץ. מתי ארץ ירושלים חרבה? לא בחורבן העיר עצמה ולא בחורבן המקדש, כי עדיין יש את התלמוד ירושלמי, שהוא נקרא ירושלמי, לא רק שזה לא היה בירושלים, אבל בארץ ישראל. הרבי עוד ערך את המשנה כאן. אז חשבו לבנות את בית המקדש, היה דבר בר כוכבא. ירושלים לא חרבה בחורבן ההוא. מתי חרבה? כשכבר היישוב היהודי הצטמצם, כשהמוראים האחרונים נאלצו לברוח לבבל, ושם נסתם התלמוד. קיסריה, הכוונה רומי, כשהפכה להיות הנצרות שלטת, אז ירושלים התקפצה. אז השיבוד האמיתי היה תחת, היינו כפופים תחת הנצרות, נחנקים תחת הנצרות. כשהגיעה תקופת הרנסנס, שהאנושות צריכה להשתחרר מהנצרות, גם עם ישראל התחיל. וזה גלגל וגלגל למהפכה הצרפתית, המהפכה הצרפתית כבר הכריזה ממש נגד הכנסייה, נלחמה נגד הכנסייה, המרד. המהפכה הצרפתית הייתה נגד האצילים ונגד הכנסייה. ושם הכריזו שכל הבני אדם שווים, גם היהודים, זה גלגל את כל ההיסטוריה האחרונה. יוצא כך, שהלוחות, הרנסנס, נדבר לומר לנו, שיבוא יום, הלוחות הראשונות, שנשברו, שהן היו אוניברסליות, ואחר כך ראי כלוחות השניות הצטרפקו ללוחות שניות של יהודים, שלכן משה היה צריך להביא את הלוחות משלו, זה כבר הלוחות של יהודיות. הוא חצב את הבסיס לאבן. הקדוש ברוך הוא הוסיף את הכתב. הלוחות הראשונות היה כולו של אלוקים. אלוקים זה בשביל כל העולם, הוא אלוקי כל העולם. אבל בזה גם כן בא לסמל לנו את הסימון, זה לוחות של יהודים יותר.
אומרת, זה הרנסנס בא להגיד לנו, שיתיד לבוא, אני לא יודע אם הלוחות הראשונות יצמדו מחדש השברים, או הכוונה, הכוח של הלוחות הראשונות יחזור, שזה לוחות לשנות את העולם. לכן כתוב, כי אז אפוך אל עמים, שפה, ברורה, לקרוא כולם בשם השם. לכן הלוחות שלנו זה לוחות רנסנס, להדגיש לנו, מתי נזכה ללוחות השניות, מתי התחלנו לזכות, יותר נכון, מתי התחלנו לזכות, עם המתחלת המשבר של הכנסייה. וזה התחיל ברנסנס, לוחות, לכן הלוחות, היו הלוחות האמת, שהלוחות האלה יהיו הלוחות, לא רק הלוחות השניות של עם ישראל, אלא יחזור ללוחות את הכוח שהיה בהם בלוחות הראשונות גם כן.